שלום לכולם. אז היום בסקירה שלנו אנחנו הולכים לדבר על משהו שהוא, תראו, סוג של מהפכה שקטה, אבל כזו שמשנה לגמרי את חוקי המשחק בעולם העסקים. פעם כדי לנהל משרד היינו חייבים ארון תקשורת מפלצתי, קילומטרים של כבלים ספוחים בקירות, וטכנאי שכבר הפך לבן בית מרוב תקלות. אבל היום אנחנו רואים מעבר מטורף מחומרה נוקשה ויקרה לתוכנה סופר גמישה. אז בואו נצלול פנימה ונראה בדיוק איך טלפוניית ענן או מרכזיות IP וירטואליות פשוט משנות מהקצה לקצה את הדרך שבה משרדים פועלים, מתקשרים ונותנים שירות. אז מה בתכנון שלנו היום? נתחיל בהבדל התהומי בין המערכת הפיזית הישנה לענן. משם נדבר על איך לשדרג את הייצוגיות מול הלקוחות, ניתוב שיחות חכם, מהפכת העבודה מרחוק שכולנו חווים, בקרת איכות מרחוק למנהלים, ולבסוף נראה כמה קל, באמת קל, לעשות את המעבר הזה. חלק ראשון, פיזי לעומת ענן. חשוב שניישר קו לגבי נקודת הפתיחה המיושנת שהרבה עסקים עדיין תקועים בה, מול הפתרון האלגנטי שכבר קיים בחוץ. תראו את הפער המטורף הזה. פעם הגישה הייתה לקנות ברזלים, שרתים פיזיים, ארונות קירור. רצו להוסיף עובד חדש, היה צריך להזמין מתקין שימשוך כבל פיזי לאורך המסדרון. בענן לעומת זאת, אין בכלל שרתים במשרד. הכל יושב בחוות שרתים ענקית ומובטחת הרחק משם. המשמעות היא גמישות אדירה ועלויות חודשיות שנחתכות משמעותית, פשוט כי משלמים נטו על מה שצורכים בפועל, בלי להשתעבד מראש לציוד יקר. ואם מסתכלים על המספרים, שם באמת נופל האסימון. מעבר לזה שחסכנו את הקנייה של השרתים, קחו לדוגמה את שיחות הפנים בארגון. הן הופכות לחינם, לגמרי, עובד אחד בתל אביב, עובד אחר באילת, או שבכלל פתחו סניף חדש בחול. השיחות ביניהם רצות על האינטרנט הפנימי, ולא עולות אפילו אגורה. ומה לגבי תחזוקה? במקום לחכות שבועות לטכנאי שיגיע לתקן תקלה, המערכת הזו פשוט מתעדכנת ומשתדרגת לבד בענן. ממש שגר ושכח. אבל רגע. ויש פה נקודה שממש חשוב להעביר. לעבור לענן לא אומר שחייבים להיפרד מהטלפון השולחני הקלאסי. ממש לא. לעסקים שעדיין חשוב להם המראה המקצועי הזה, אפשר פשוט לחבר טלפוני IP מתקדמים. כאלה עם מסכים צבעוניים, חיווי שמראה מי מהקולגות בשיחה, ואיכות שמע מטורפת ב-HD. מחברים אותם לשק האינטרנט רגיל בקיר, והם ישר מדברים עם המרכזייה המרוחקת. הכי מודרני שיש, עם תחושה מוכרת. חלק שני, ייצוג מנצח. אז יש לנו תשתית מעולה, עכשיו בואו נדבר על איך הלקוחות חווים את העסק מהשנייה הראשונה. הרי הרושם הראשוני מתחיל עוד לפני שמישהו ענה לטלפון. 4 ספרות, כוכבית ואז 4 ספרות. זה קצר, זה קולע וזה פשוט בלתי נשכח. מספר כוכבית כזה מיד משדר ללקוח שהוא פונה לחברה גדולה, מבוססת ורצינית, אפילו אם מדובר בעסק בוטיק של 5 אנשים שיושבים במשרד קטן. זה פשוט מקפיץ את התדמית העסקית בשנייה אחת. והקסם האמיתי פה הוא מאחורי הקלעים. מספר מקוצר כזה הוא כלי מדידה פשוט קטלני. תחשבו על שלט חוצות או פרסומת ברדיו. מספר טלפון רגיל וארוך, רוב האנשים ישכחו אותו עוד לפני שהרמזור מתחלף לירוק. אבל כוכבית קליטה נחרטת בזיכרון, וזה מעלה משמעותית את כמות הפניות. יותר מזה, אם מצמידים כוכבית ספציפית לקמפיין מסוים, אפשר לדעת בדיוק, אבל בדיוק, איזו פרסומת הביאה כמה שיחות, ולנתח את ההחזר ההשקעה בצורה הכי מדויקת שיש. חלק שלישי, ניתוב חכם. אוקיי, אז הלקוח זכר את המספר והתקשר. מה קורה עכשיו מאחורי הקלעים? פה נכנסת לתמונה מערכת ה-IVR, נתב השיחות. תחשבו על זה כעל פקיד הקבלה הדיגיטלי המושלם, כזה שאף פעם לא הולך לשתות קפה. המערכת עונה מיד, משמיעה תפריט מקצועי ומטיסה את הלקוח בדיוק למחלקה שהוא צריך. אין יותר מצב שבו מרכזנית אחת קורסת תחת העומס ושיחות חשובות נופלות בין הכיסאות. וזה משנה את כללי המשחק של חוויית הלקוח. אפשר לשים ג'ינגל שיווקי נעים בהמתנה, להגדיר ש5 דקות אחרי שהמשרד נסגר, השיחות עוברות אוטומטית למוקד הודעות, או לתא קולי שמגיע ישר למייל, יש תמיכה בכמה שפות, והלקוח מגיע בלחיצת כפתור, הישר לנציג הרלוונטי בלי לחכות. שוב, מקבלים פה חוויית שירות של תאגיד ענק בקלי קלות. חלק רביעי, עבודה מרחוק. ופה אנחנו מגיעים אולי לשינוי הכי מורגש ביום-יום של עסקים מודרניים, השחרור של העובד מהשולחן במשרד. בואו ניקח סיטואציה. סמנכ"ל מחירות טס לכנס בחול. פעם זה אמר ניתוב לשיחות בינלאומיות יקרות בטירוף או פשוט חוסר זמינות. היום יש אפליקציה ייעודית על הסמארטפון. כשלקוח מתקשר למשרד בישראל, הטלפון של הסמנכ"ל מצלצל בחול כאילו הוא יושב בחדר הסמוך. השיחה לגמרי שקופה ללקוח ומשלמים עליה כמו על שיחה מקומית רגילה. פשוט מדהים. הטכנולוגיה הזו של טלפוני תוכנה, הסופטפונים, נותנת לעסק מתנה ענקית, שרידות והעסקת עובדים מכל מקום.
יש הפסקת חשמל במשרד, צינור מים מתפוצץ. במארצות הישנות זה היה סיוט שעוצר את העסק. פה העובדים פשוט לוקחים את הלפטופים, מתיישבים בבית קפה או בבית, והמרכזייה עובדת כרגיל. אפס השבתה. הגמישות התפעולית הזו מטורפת. חלק חמישי, בקרת איכות. כמובן, כשצוות העובדים מפוזר בכל הארץ או בעולם, עולה שאלה ניהולית מתבקשת, איך שומרים על שליטה ומוודאים שהשירות נשאר ברמה הגבוהה ביותר? התשובה נמצאת בבקרת האיכות המובנית. יכולות כמו הקלטת שיחות וניתוח שיחות נכנסות ויוצאות על פי שלוחה, הן כלי ניהולי פסיכי. ההקלטות נשמרות באופן מאובטח בענן, ומנהלים יכולים פשוט להאזין להן. אפשר לפתור ככה מחלוקות עם לקוחות, ואפשר לקחת הקלטה של שיחת מחירה מעולה, ולהשתמש בה כדי להדריך נציגים חדשים. מקבלים תמונת מצב מדויקת ובקרת עובדים מלאה, בלי לעמוד לאף אחד מעל הראש. חלק שישי ואחרון, מעבר פשוט. בטח יש הרבה מנהלים עכשיו שחושבים לעצמם, הכל נשמע מעולה, אבל לשדרג עכשיו מערכות זה בטח פרויקט של שבועות שיתקע את העבודה. אז זהו, שלא. המעבר למערכת הזו הוא פשוט נטול חיכוך. שלב ראשון, המספר הקיים של העסק נשאר, פשוט מניידים אותו לענן בשקיפות מלאה. שלב שני, מגדירים את הכללים, מי עונה, מתי ואיזה תפריט יושמע ללקוח. שלב שלישי, מחברים את האפליקציות או המכשירים לאינטרנט, ובשלב הרביעי פשוט חוזרים לשגרה ומתחילים לקבל שיחות עם כל האפשרויות המתקדמות. הכל קורה בלי שום זמן השבתה של הפעילות העסקית. חלק לגמרי. ולסיום, כדאי לחשוב על זה רגע. בעולם שזז כל כך מהר, תקשורת אמינה שמתאימה את עצמה לכל שינוי לאורך חיי הלקוח, היא כבר מזמן לא מותרות, היא ההבדל בין עסק תקוע לעסק שצומח. אז נשאלת השאלה, האם מערכת התקשורת הנוכחית של העסק דוחפת אותו קדימה, מאפשרת עבודה מכל מקום ונותנת שירות ברמה של תאגיד, או שהיא משאירה את העסק מאחור, כבול לחדר שירתים ולעלויות כבדות. לפעמים, ניתוק הכבל הישן ומעבר לענן, זה כל מה שצריך כדי להזניק את העסק קדימה. תודה רבה.